בסרבק. מתי אתה פותח את הסניף השני שלך? מתי אני פותח את הסניף השני שלי? בואי איתי! לחמניית, מלקקת! היו לי מנגו! שתה! את מלקקת! חסה קלאסה! את מלקקת! עגבנייה משפריצה! את מלקקת! בצל סגול! בואו לאכול! במסגר 38! את מלקקת? קוצים! אוי! טפטופים! את מלקקת? קציצת אנטריקוט! דלקת באצבעות! את מלקקת? נחלים! ליקוקים! שניצל עגבנייה מרנינה! את מלקקת? ריבת בצל מייפל! וואלה, אני שם רימל! את מלקקת? מיקס! את מלקקת? את מה את הכי אוהבת ללקק? את הביצה שלך. את הביצה שלי את מלקקת? מלקקת. אני פותח בעוד חודש את הסניף השני שלי.